שלום, אני שמח לארח את מעיין רווה, דוקטור מהאוניברסיטה העברית שעוסקת בתחום של נצרות והיחס שלה לשאלה הפלסטינית ולציונות. אני אגיד לך כמה מילים על ההקשר שבו אנחנו מבקשים שתדברי. הקורס הזה הוא קורס שעוסק במצב הישראלי-פלסטיני, בסכסוך הישראלי-פלסטיני, והיחידה הספציפית הזו עוסקת בשאלה של הממד הדתי בסכסוך. אז דיברנו על מוסלמים בסכסוך, על יהדות והסכסוך, ורצינו ממך לשמוע באמת על הצד של הנצרות והסכסוך. עכשיו, הצד של הנצרות באופן בסיסי מתחלק לשניים. יש את הנוצרים הפלסטינים, ונרצה לשמוע ממך על האם יש דבר כזה, עמדה נוצרית פלסטינית כלפי הסכסוך, באיזה אופנים הזהות הנוצרית משפיעה. זו סוגיה אחת, והסוגיה השנייה זה הנצרות העולמית והתיאולוגיה הנוצרית והאופן שבה היא מתייחסת גם למדינת ישראל וגם לשאלה של הזכויות הפלסטיניות. אז נתחיל עם הנוצרים הפלסטינים. מי הם בעצם הנוצרים הפלסטינים? אז חשוב להגיד שהנוצרים הפלסטינים הם בעצם חלק מהתושבים המקומיים, מי שגרו פה חוזרים לפחות לתקופה הביזנטית, יש כאלה רואים את עצמם חלק כבר מיהדות בית שני, או מימים שגרו פה בבית שני, שקיבלו על עצמם את הנצרות, והם נשארו קבוצה דתית גם תחת השלטון המוסלמי בהמשך, כשלאט לאט, אנחנו אומרים עד המאה ה-12, יש פה גם רוב נוצרי, לאט לאט הם הופכים להיות קבוצת מיעוט בתוך החברה הפלסטינית. בגלל התאסלמות של גוברת והולכת. כשהיום אנחנו מדברים במדינת ישראל, וברשות, על פחות מ2% מהאוכלוסייה המקומית היא אוכלוסייה נוצרית, כשמהמאה ה-19 יש לנו גם המון מיסיון שמגיע מאירופה, מהמערב, ניסיון לעשות מיסיון למוסלמים וליהודים, שבסופו של דבר מה שקורה זה שהנוצרים המקומיים, שכמעט כולם היו שייכים לכנסייה האורתודוקסית, ממירים את דתם לכנסיות מערביות, פרוטסטנטיות, קתוליות, ככה שיש לנו חברה מאוד מאוד מגוונת מבחינת השיוך לעדות נוצריות, אבל גם חברה מאוד מאוד קטנה בפני עצמה. וכשמתחיל לצמוח הרעיון הלאומי במזרח התיכון בכלל ובארץ ישראל פלסטין, יש תגובה נוצרית ייחודית לתופעה הזו? אז לפי הנוצרים, וגם אנחנו מדברים את זה, זה לא סתם שיש איזושהי תגובה, אלא שהם רואים את עצמם כמי שמביאים את הלאומיות לעולם המערבי. מדברים על ג'ורג' אנטוניוס, כלומר, מביאים חשיבה מערבית לעולם הערבי, וזה לא סתם כי אותם נוצרים, בגלל הקשרים שלהם עם העולם הנוצרי במערב, הרבה מאוד נוסעים ללמוד במערב, ואז חוזרים חזרה למזרח התיכון. ככה שאנחנו רואים אותם כמובילי דעה והמובילים האינטלקטואליים של כל התנועות הלאומיות בעולם הערבי, וככה גם בעצם פה באזור שלנו. זאת אומרת, אנחנו רואים גם נוצרים מהשורה וגם ראשי כנסיות שמעורבים בתנועה הלאומית הפלסטינית בשנות ה-20 וה-30. אז אני לא אגיד ראשי כנסיות, כי ראשי הכנסיות באזור הזה הם לא מקומיים. בגלל החשיבות הגדולה של הארץ הקודש של ירושלים לאזור, בדרך כלל ראשי הכנסיות היו אנשים מיוון, מרומא, שמגיעים לכאן כדי לשמש כראש כנסייה, או איזשהו מערבים שמגיעים לכאן, והם לא כל כך מתעסקים בנושא הפוליטי, ובטח לא בקהילות המקומיות. אבל את אומרת שככלל ראשי הכנסיות לא היו חלק והציבור הרחב? אז גם כאן יש לנו, בדרך כלל בשכבה הגבוהה יותר, האינטלקטואלית, רובם היו שייכים לתנועות הלאומיות, ואני חושבת שזה מתחלק כמו בכלל בחברה הפלסטינית, כלומר מי שיותר פעיל ומי שפחות. ויש שינוי בדבר הזה לאורך הזמן, כי עכשיו דיברנו על צמיחת הלאומיות ועל תקופת המנדט. עם השנים יש... אז בעצם הרבה יותר קל לנוצרים להיות חלק מהתנועה הלאומית ואפילו להוביל אותה, כשאנחנו מדברים על תנועה לאומית שקודם כל שמאגד אותה הרעיון, דוגמה הפן-ערביות באופן כללי, אבל גם אחרי זה התנועה הפלסטינית, כשהכוונה היא להקים מדינה חילונית. אבל בשנות ה-70, כשאנחנו רואים שינוי בחברה המוסלמית עצמה, החברה המוסלמית הפלסטינית, תהליכים של ההדתה בתוך החברה והעלייה של התנועה האסלאמית וחמאס, לנוצרים נהיה קשה יותר להיות חלק,
בעצם כי הקריאה הלאומית היא כבר קריאה לאומית להקמה מדינה שתהיה מדינה מוסלמית, ויש איזושהי שאלה עצמית של הנוצרים, איפה אנחנו? ויש, אפשר כמעט להגיד, משבר זהות, שבו הנוצרים המקומיים צריכים להחליט האם הם חלק מהחברה הפלסטינית, מהתנועה הלאומית הפלסטינית, ואם כן, איך הם מתמודדים עם זה, איך הם מוצאים את עצמם. מה גם שגם התנועה הלאומית הפלסטינית מתחילה לתרגם את עצמה לטרמינולוגיה מוסלמית. ככה שכשאני לוקח חלק, ואנחנו רואים את זה מאוד טוב באינתיפאדה הראשונה, כשהם לוקחים חלק, והנוצרים היו מאוד פעילים באינתיפאדה הראשונה, הם צריכים למצוא דרך לקיים את אותה התנגדות, אבל שתתאים לדת שלהם, הם ידברו על התנגדות לא אלימה, ולהתאים גם את הטרמינולוגיה לאותה התנגדות. אז המשבר זהות הזה שחל ככל שהתנועות האסלאמיות מתחזקות, או ככל שיש הדתה בחברה הפלסטינית, איזה תשובות אנשים מוצאים למשבר זהות הזה? נגיד, אם עכשיו אנחנו נלך לקהילות פלסטיניות בישראל או בשטחים, אנחנו יכולים לזהות אצל נוצרים איזשהו יחס, שוב, אותה שאלה, איזשהו יחס ייחודי לתנועה הלאומית הפלסטינית שהוא שונה מהיחס המוסלמי הכללי? אז אני חושבת שאנחנו נראה בחברה הנוצרית, אולי בהתאם לחברה המוסלמית, יש מגוון דעות, והחברה באמת מאוד מגוון, אבל התגובה למשבר הזה הייתה בין אם התקרבות לישראל, ולאט לאט אנחנו רואים בשנות ה-90 ובעיקר ב-2000 שיש יותר ויותר נוצרים שמתגייסים לצבא. זה בתוך מדינת ישראל, אזרחי מדינת ישראל. בתוך אזרחי מדינת ישראל. גם יש לנו תנועה שקוראת לדבר על זהות ארמית ולא ערבית, שנמצאת בעיקר בצפון. כלומר, להתנתק מהערביות בשביל שלא יהיה דיפולט של התנגדות לישראל. נכון, וממש לחבר את עצמנו לישראל, ואיזושהי טענה שבעצם הערביות נקפתה אל הנוצרים, ושהמקור שלהם הוא ארמי, בעיקר של כנסיות ספציפיות דוברות ארמית. אבל מהצד השני יש לנו גם נוצרים רואים את עצמם חלק גדול יותר מהתנועה הלאומית הפלסטינית, ומתרחקים מהטייטל המערבי של הדת שלהם, מהחיבור למערב, כדי ליצור שיח שהוא יותר לאומי, שיתאים יותר גם לרוח החדשה בעצם החברה הפלסטינית, והם גם מתחילים לדבר בשפה יותר דתית, בעצם כי כל השיח החילוני, מה נחשב היה כתרומה גדולה של הנוצרים במזרח התיכון, נתפס עם העלייה של התחזקות האסלאם, מתחיל להתאפס כמעין איום על החברה המוסלמית, כי שיח ליברלי מערבי חילוני הוא איום על מי שרוצה להקים מדינה שתהיה מדינה מוסלמית. ולכן הנוצרים צריכים לתרגם את עצמם ואת השיח הלאומי שלהם לשיח דתי, שיתאים לעיקרי הדת שלהם, אבל שיכול להיות חלק בעצם מתנועה רחבה יותר של לאומיות פלסטינית. אני מבין. אז בעצם אפשר להגיד, שוב, אינטואיטיבית אני אומר, שגם אצל מוסלמים, ניקח בארץ גם דרוזים, גם נוצרים, אפשר לראות אצל כולם את כל הספקטרום של היחס למדינת ישראל. זאת אומרת, החל מהרצון להתנגדות מוחלטת, עבור דרך מוכנות לפשרה, וכלה באיזה סוג של רצון להתחבר למוסדות של המדינה. לחלוטין, וכמה שהנושא נהיה יותר מורכב, השאלות הזהותיות יותר מורכבות, כך אנחנו רואים יותר אנשים שגם מבקשים פשוט לא להיכנס לזה. כלומר, נכון, שזה גם משהו שאפשר לזהות בהרבה קבוצות, איזה סוג של דפוליטיזציה של החברה. אוקיי. אז זה, כמו שאמרתי, זה החלק הראשון של השיחה, שהוא נוגע לשאלה של הפלסטינים, הנוצרים, ויש שאלה שבמובן מסוים היא שאלת על, והיא שאלה שאולי היא שאלה תיאולוגית, של היחס של הנצרות למדינת ישראל, היחס של הנצרות לשאלה הפלסטינית, כנובעת מהשאלה של מדינת ישראל או לא. אז מה אפשר להגיד סביב הדבר הזה? כי שוב, במבט ראשון אנחנו יודעים שיש נוצרים שהם שיא אוהבי ישראל, ובעיני עצמם לפחות, הנצרות הציונית, מה שנקרא, ולעומת זאת יש נוצרים שהם מאוד ביקורתיים כלפי מדינת ישראל, עד כדי התפיסה שאין למדינת ישראל זכות קיום. איך הדבר הזה מתפתח? איך הוא צומח? איך צומחים שני זרמים כל כך מנוגדים? אז צריך להבין שמדינת ישראל, בבסיס שלה עוד כבר שדיברו על הרעיון של הקמת מדינה יהודית בישראל, עם התנועה הציונית, יש פה נושא סוגיה שהיא
עם שורשים תיאולוגיים עמוקים בנצרות, שיש לה השלכות מאוד מאוד גדולות על הנצרות. זה לא סתם שהתנועה הציונית מתפתחת במקביל, ויש טענות בעולם הנוצרי שמתפתחת בגלל התחלה של הנצרות הציונית, כלומר של תנועות פרוטסטנטיות שקוראות את התנ"ך ומבקשות לעשות בקריאה מילולית של הטקסט, מדברות על הצורך להחזיר את כל היהודים לארצם כדי להתחיל את תהליך הגאולה. כן, יש גם טענה שבכלל התנועה הציונית היא תוצר של הזרמים האלה, והיא לא משהו שבא אך ורק מתוך הרגש היהודי או הצורך היהודי. נכון, וזה באמת מתאים כי אותם זרמים מתפתחים, השורשים שלהם במאה ה-16 וה-17, ואנחנו רואים אותם בעיקר במאה ה-18, והם באמת מתפתחים קצת לפני ומאוד מאוד משפיעים על חשיבה, על חלק מהגורמים בתנועה הציונית. ככה שגם כשאנחנו מדברים על הצהרת בלפור, אנחנו יודעים ברקע לקשר אותם לאותם גורמים. זאת אומרת, גורמים בכנסייה האנגליקנית שתמכו בשיבת ציון כרעיון דתי נוצרי. נכון, אבל אולי נחזור קצת קודם כדי להבין את הבסיס. מבחינת הנצרות יש שאלה לגבי היהדות. ברגע שאנחנו קוראים את אותו ספר, את התנ"ך כספר מקודש לשתי הדתות, יש לנו שאלה של איך אנחנו מתמודדים עם הבחירה של היהדות בתנ"ך. ולאורך הדורות, במשך שנים, הפתרון הנוצרי הקלאסי היה שהנצרות החליפה את היהדות. ולכן כל ההבטחות שניתנו ליהדות וגם הבחירה עצמה עוברים לנצרות. לכן אנחנו מספרים על הרצל שפוגש את האפיפיור. כשהרצל מגיע לאפיפיור ומבקש ממנו להקים מדינה יהודית עם התמיכה של האפיפיור, האפיפיור אומר לו, בשום פנים, לא רק שאנחנו לא נעזור לכם, גם יחכו לכם 1000 כמרים לנצר אתכם. יש בעיה תיאולוגית עם הרעיון שהיהודים יחזרו לארצם. יש כאן הנחה שההחלפה הזאת היא לא סתם החלפה של היהדות בנצרות, אלא דחייה. אלוהים דוחה את היהודים ומשאיר אותם מושפלים פזורים ברחבי העולם. כן, ואם אנחנו מסתכלים עכשיו 120 שנה מאוחר יותר, המציאות היא שונה לגמרי. לא מחכים פה כמרים לנצר אף יהודי, או כמעט אף אחד לא מנסה לנצר אף יהודי, ויש תמיכה באותו רעיון שנדחה בצורה כל כך דרמטית בתקופתו של הרצל. נכון, אז בעצם השינוי הגדול היה גם בפוליטיקה, אבל גם ברמה הדתית. זה בעצם מלחמת העולם השנייה, ובעיקר הזוועות של השואה. כשאחרי השואה, משנות ה-50 וה-60, יש דיון פנימי סוער בתוך העולם הנוצרי האירופאי לגבי התפקיד של הנוצרים, של התיאולוגיה הנוצרית בהתפתחות של האנטישמיות הנאצית, ומעין ניסיון לעשות בדק בית ותיקון. ואחד הדברים החשובים שקורים בוועידת ותיקן, 1965, זה בעצם הצהרה שהכנסייה הקתולית לא ראה ביהודים כאחראים לרצח של ישוע, ועוד יותר חשוב שהבחירה ביהדות לא בוטלה. שזה היה יסוד מוסד בתפיסה הנוצרית. נכון. ואגב, גם בתפיסה המוסלמית. אבל בתפיסה הנוצרית זה יסוד מוסד, והם בשנת 1965 הם מוותרים עליו במרכאות. אז קשה להבין, זה מאוד מורכב, ואני לא חושבת שעדיין הכנסייה הקתולית והכנסיות הפרוטסטנטיות במערב שהלכו אחריה, יש להם פתרון סופי לזה. בעצם הם לקחו פה איזושהי סוגיה תיאולוגית מאוד מאוד עמוקה, שנדרשת בשביל להבין את הזהות הנוצרית. כלומר, כשאני שואל על הבחירה של אלוהים בי כנוצרי דרך ישוע, אני צריך להבין מה זה אומר הבחירה ביהדות. אבל בגלל אירוע היסטורי כל כך גדול שזעזע את היסודות של התרבות הנוצרית במערב, אנחנו דוחים את אותו רעיון תיאולוגי בלי לייצר איזשהו, בלי למלא את הבסיס בחדש במשהו אחר, ככה שנשארו המון שאלות פתוחות. והשאלות הפתוחות האלה מייצרות גם בעצם מחלוקת בתוך הכנסייה, מה המשמעות של מדינת ישראל, איך אנחנו מבינים את הבחירה האלוהית בעם היהודי, ואם אנחנו מבינים איך אנחנו מבינים את הבחירה בעם היהודי, אז אנחנו צריכים להבין מה אנחנו עושים עם ההבטחה האלוהית להקמה של מלכות דוד החדשה או... לארץ הקודש, לארץ המובטחת. אז בעצם, אם נתמצת את זה, את מדברת על תקופה של מבוכה תיאולוגית בעקבות השואה, שלמבוכה הזו יש כמה תשובות. ותשובה אחת זה באמת התמיכה המאוד מסיבית במדינת ישראל מצד אחד,
ונגיד הכנסיות האוונגליות הן אלה שמייצגות את זה? אז אני אחלק את התמיכה לשני חלקים. יש לנו את התמיכה האוונגלית שמתחילה, כמו שאמרנו, כבר במאה ה-16, השורשים שלה, אבל היא מאוד מאוד מתחזקת אחרי 67. היא תמיכה שהבסיס התיאולוגי שלה הוא קצת שונה, הקריאה התיאולוגית שלה קצת שונה מהכנסיות המיינסטרים של העולם הנוצרי. במקביל יש לנו תמיכה שהיא תמיכה של השמאל הליברלי באירופה, אני מדברת בתוך הכנסיות, שתומכים ביהודים כתמיכה במדוכאים של החברה, כאיזשהו ניסיון לעשות תיקון ולהציג את הנצרות כדת שהמהות שלה הוא פנייה למדוכאים ולקורבנות, והיהודים הם הקורבן האולטימטיבי. ככה שכל השיח שמתפתח, השיח של לאחר מלחמת העולם השנייה, שיח ליברלי וגם שיח פוסט-קולוניאלי בהמשך, הבסיס שלהם הוא קודם כל איך אני מתייחס לאחר האולטימטיבי, כשהאחר האולטימטיבי הוא היהודים. אז זה המצב עד 67. נכון. ואחרי 67, מה התמורות שחלות? אז בעצם 67, קודם כל מעלה את כל השאלות שוב, כשאנחנו מדברים על שאלות בתוך העולם הנוצרי. אם עד עכשיו יכלנו עוד להתעלם קצת מההקמה של המדינה הזאת, ועוד פעם, לא סתם מדינה, אלא מדינה שקוראת לעצמה ישראל בתוך ארץ הקודש, בתוך ישראל, אז אחרי 67, בעיקר אחרי הניצחון של ישראל ב-67, עולים עוד פעם כל השאלות האלה של הנה דוד נגד גוליית, אין ספק שיש פה איזושהי, לפחות לחלק מהאנשים, שיש פה איזושהי תמיכה, אלוהים נמצא איתם, ואנחנו צריכים להבין מה אנחנו עושים עם הישות הזאת, הישות שאמורה להיות ישות דיפלומטית, אבל האם יש לה משמעות גם תיאולוגית? מנגד, אחרי 67, וכשמתברר מה קרה, או ההשלכות של אותה מלחמה, יש יותר ויותר גורמים באותו שמאל ליברלי שהיה אחד מהתומכים הנלהבים של ישראל, שהופכים להיות, שמתחילים לתמוך דווקא בפלסטינים, בצד הפלסטיני, בעצם כי יש לנו... מתוך התפיסה שדוד הוא כבר לא דוד וגוליית הוא כבר לא גוליית. בדיוק, של התחלפות בין הקורבן למקרבן. ולכן אנחנו קוראים דווקא קריאה של הזכות של הפלסטינים לקרוא את הטקסטים הקדושים כטקסטים שלהם, כשהתיאולוגים הפלסטינים, הנוצרים הפלסטינים, מספרים על קושי כשאחרי 67, בעצם אחרי 48, לפתוח את התנ"ך ולקרוא על כיבוש הארץ ולהגיד מי זה האלוהים הזה? כלומר, איך האלוהים שלי הפך להיות האלוהים שפועל נגדי? אלה התיאולוגים שמנסחים את תיאולוגיית השחרור בהקשר הפלסטיני. נכון. ומה העקרונות של התיאולוגיה הזאת, תיאולוגיית השחרור? אז בעצם זו תיאולוגיה שמתפתחת קודם כל בדרום אמריקה ובדרום אפריקה, והיסודות שלה, עוד פעם, זה אותם שיח תיאולוגי שמתפתח כבר בגרמניה אחרי מלחמת העולם השנייה, של מה אני עושה עם חוסר צדק. כלומר, עם ההרגשה הזאת שאיפה היינו בזמן המלחמה, שמובילה תיאולוגים נוצרים בהתחלה בגרמניה להגיד, אנחנו חייבים לפעול. אם יש חוסר צדק, חייבים לפעול, והדרך לפעול היא דרך קריאה של התנ"ך ופרשנות שלו, פרשנות מקומית. אז זה מתחיל בדרום אמריקה וממשיך לדרום אפריקה, כשהרעיון הוא קודם כל מאבק לצדק, צדק אלוהי, שאני חושבת שאנחנו יכולים להגביל אותו לזכויות אדם, זה גם מתפתח בדיוק עם השיח של זכויות אדם. והדבר השני שאנחנו מדברים על שיח פוליטי שהרעיון שלו הוא להביא לשינוי חברתי. בגלל זה הרבה פעמים אנחנו מדברים עליו קצת כתיאולוגיה שהבסיס שלה היא מרקסיסטית. הם מבקשים לעשות מהפכה דרך התיאולוגיה. אז התיאולוגים הפלסטינים בעצם ממשיכים גל שמתחיל כבר בשנות ה-60 וה-70, מתפתח מאוד בשנות ה-80 בדרום אפריקה, ואותם גורמים מדרום אפריקה מגיעים בסוף שנות ה-80 עם האינתיפאדה הראשונה ובתחילת שנות ה-90, מגיעים לאזור ועוזרים לפתח תיאולוגיה שהיא תיאולוגיית שחרור פלסטינית. כלומר, תיאולוגיה שהבסיס שלה הוא מאבק בחוסר צדק, הפעם זה הכיבוש הישראלי, וזה נעשה מתוך הטקסט המקראי, מתוך קריאה של התנ"ך. אחת הדוגמאות החזקות זה קריאה של הסיפור של כרם נבות. כשהם אומרים, אנחנו נקרא את כרם, אם אנחנו קוראים את כרם נבות מקריאה קונטקסטואלית פלסטינית, אנחנו יכולים לראות איך ההיסטוריה חוזרת על עצמה. כי בעצם אחאב רוצה את הכרם של נבות, שלא מוכן לתת לו את הכרם כי זה כרם אבותיו, ואז הוא הורג אותו ולוקח את הכרם גם ככה,
נעים עתיק, אחד התיאולוגים הפלסטינים, אומר, זה סיפור עתיק עם צליל מודרני, והוא בעצם מסמן את הטרגדיה של הפלסטין. אבל הרעיון של תיאולוגיה היא לתת איזושהי קו קדימה או איזושהי תקווה, אז לכן הסיפור לא נגמר כאן. כלומר, זה נכון שזה מה שקרה, אבל עתיק יגיד, לאלוהים יש זיכרון ארוך, ולכן בהמשך אחאב נהרג, וגם איזבל, כלומר, אלוהים נוקם גם אם לא כרגע, ויש כאן איזושהי אמירה, גם אם נראה שאלוהים נמצא איתם, לאלוהים יש זיכרון ארוך, וצדק הוא לא עניין, צדק אלוהי הוא לא עניין שמגיע ברגע. אז אם אנחנו עושים בעצם זום אאוט, לקראת סיום פחות או יותר, ומסתכלים על 3 הדתות האברהמיות, המונותאיסטיות כאן בסביבה, אפשר להגיד שבגדול ביהדות כמעט אין שאלה לגבי הזכות של היהודים לריבונות פה, חוץ מאשר פלגים כמו נטורי קרתא ופלגים קטנים אחרים ששוללים את זה. באסלאם כמעט אין שאלה לגבי חוסר הזכות של היהודים והזכות לריבונות אסלאמית פה, ובמקרה של שיח פחות דתי, אז זה ריבונות ערבית פה. ובנצרות יש בעצם, שהם הכי מרוחקים מהאזור מבחינת מגורים וכולי, אבל כן מאוד קשורים מבחינה תיאולוגית, שם יש פילוג מאוד רציני. אז אני כן אגיד אבל שהנצרות, בעיקר המערבית, מאוד מאוד מנסה להפריד בין השיח הדתי לשיח הדיפלומטי, בטח הכנסייה הקתולית, אבל גם כנסיות אחרות. אני לא חושבת שזה עובד לה, אני חושבת שבבסיס כמעט של כל הצרה של אנשים בעולם הנוצרי, יש לפחות בתת מודע איזשהו גם חשיבה דתית. ככה שהשאלה היא לא, יש את השאלה הפוליטית על ריבונות, ואני יכולה לתרגם אותה לשאלה שהיא תיאולוגית. כלומר, שברמה התיאולוגית צריך להיות שוויון לכולם, אלוהים אוניברסלי שאוהב את כולם, ולכן ריבונות רק אם היא מאפשרת חופש לכולם. זה מכיוון אחד, ויש את הכיוון האחר שאומר מבחינה תיאולוגית, גם כאן הריבונות היא לא מה שמעניין. מה שמעניין היא חזרה של היהודים לארצם, חזרה בתשובה, ואחרי זה גם התנצרות ותהליך הגאולה. התיאולוגיה הנוצרית לא מתעסקת בריבונות, היא מתעסקת בשאלות של דת, ובמעין הפרדה כזאת היא בין העולם הזה לעולם הבא. טוב, שזה בעצם מהדהד את ההבדל בין נצרות מצד אחד ליהדות ואסלאם. נכון. מצד שני, ששם אין את ההפרדה הזו בין דת למדינה באופן בסיסי, נגיד, מבחינה תיאולוגית לפחות. הרעיון הזה של הפרדה הוא הרבה יותר פרוטסטנטי משהו קתולי אורתודוקסי, אבל אין ספק שהוא הפך להיות משמעותי, בטח בתרבות המערבית, והוא נכנס כמעט לכל שיח. יש כל הזמן זהירות לערבב קודש וחול. טוב, זה מעניין מאוד היה לשמוע. תודה רבה לך.